השעה 4 בלילה, הילדה הזאת יושבת על שפת החלון ובוכה, בוכה חזק. אמא של הילדה מתעוררת, מסתכלת על הילדה יושבת על שפת החלון של קומה 6. הילדה אומרת שהיא לא יכולה יותר וקופצת למטה ומתאבדת, לוקחת את חייה, בוחרת לשים קץ לחיים שלה. זה מה שקרה עכשיו. הילדה הזאת התאבדה בגלל שעשו עליה חרם. חרם כיתתי שנמשך במשך שנים. צחקו עליה בגלל איך שהיא נראית, אז היא גזרה את השיער שלה ונראתה כמו בן. מה היא לא עשתה? אמא שלה ניסתה כל הזמן להיאבק. הלכה למנהלת, הלכה לכל מקום, הלכה למורים, שום דבר לא עזר. היא אפילו הביאה לילדה הזאת ממתקים שהיא תלך לחלק לילדים שמציקים לה, כדי שהם יפסיקו להקנית אותה ולעשות עליה חרם. אבל זה לא עזר, ברור שהממתקים לא עזרו, זה רק הראה על חולשה, זה רק הראה להם שהם מצליחים, והם לקחו את החולשה הזאת והמשיכו להקנית אותה אפילו חזק יותר. אתם קולטים? תדמיינו שהבת שלכם יושבת מול חלון, אומרת לכם שהיא לא יכולה, בוכה, ופשוט קופצת למטה מול העיניים שלכם כהורים. דבר ראשון שאפשר ללמוד מזה, זה לבוא ולקחת את הילד ברגע שעוברים עליו חרם, ופשוט לקחת אותו מהבית ספר, לא לסמוך על המורים, להעיף אותו משם, לא לתת לו לבוא, להעביר אותו ישר לבית ספר אחר. זה אחד. דבר שני, לפטר את המורים! איך יכול להיות שהמורים לא ידעו לשים לזה סוף? איך יכול להיות שהמורים לא ידעו להפריד, או אפילו להעיף את הילדה מהבית ספר? מה קורה כאן? איך זה יכול להיות? אני לא מבין, מה אתם חושבים שצריך לעשות במצב הזה? הילדה פאקינג מתה, והדבר היחיד שהאימא עושה זה בוכה ואומרת, פשוט תהיו אנשים טובים, תעשו טוב לאחרים, תפסיקו להיות כאלה רעים. זה מה שהיא אמרה אחרי שילדה מתה. היא רק רצתה שאנשים יעשו טוב ויפסיקו עם הרוע הזה, כי זה גרם לבת שלה להתאבד לה מול העיניים. לא להעביר את הסרטון בלי לכתוב יהי זכרה ברוך, וחבר'ה, תפסיקו להיות רעים כל כך, רק לראות את זה ולשמוע את זה, זה מזעזע אותי.